ביקשו ממני פה לתאר את הפוגרום, על מה שהלך פה אתמול בערב. בוא תראה, צוות ניקוי בו... תראה את הזוועות. יאללה, מה הולך? האמת היא מזל שפכנו אתמול את כל הזה. כל הגיגיות, תתגבס פחות. וואו. מלא אלכוהול, אה? ספה שלה היה לה רשת במצב טוב, אבל... ספה שמורה. מי שרוצה לקנות אותה מוזמן, אנחנו נעשה מחירה פומבית, אולי להחזיר פה על הדלת של נדיר, של דפנה. וואו. וואי, זה שמח שלה, זה כל חזק. וואו, חכה, אני חייב לצלם את זה. אין חיות? תראה מה זה. מה הלך פה? זה כמו בדרך לחתונה עוצרים ולא יודע, במלכי ישראל 4. כן. טוב, יאללה. לעבודה, גידי? לעבודה. מקווים שנהנתם. ביי.